ברוכים הבאים לסרטון בחירת המרחב המוגן של פיקוד העורף. בזמן הזעקה חשוב להגיע למרחב מוגן בהתאם לפרק הזמן העומד לרשותכם. אז באיזה מרחב מוגן אתם בזמן הזעקה? בממד? מרחב מוגן דירתי? בממק? מרחב מוגן קומתי? או במקלט? כל אלה הם המרחבים המועדפים. אם אין לכם אחת מהאפשרויות האלה, נעזור לכם למצוא את המרחב המוגן הבטוח ביותר בעבורכם, ואליו תגיעו על פי הזמן העומד לרשותכם. אתם בבניין משותף, בדירה שאינה בקומה עליונה? חדר המדרגות הוא המרחב המוגן שלכם, בתנאי שהוא פנימי. יש חלונות בחדר המדרגות? לא טוב. מוטב לתפוס מחסה בחדר הפנימי ביותר בדירה, שבו כמה שפחות קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. אסור לשהות בחדרי אמבטיה, שירותים ובמטבח. העריכים והמראות עלולים להתנפץ בעקבות ההדף. אין לכם חדר פנימי? גם מסדרון פנימי יכול לתת מענה טוב. גרים בבניין אבל בקומה העליונה? אם אתם גרים בבניין של 4 קומות או יותר, עליכם לרדת 2 קומות. זאת מכיוון שהטילים מסוגלים לחדור יותר מקומה אחת. אם אתם גרים בקומה עליונה בבניין של 3 קומות, עליכם לרדת קומה אחת לקומה האמצעית, שהיא הקומה המוגנת ביותר. אין לרדת לרחבת הכניסה לבניין. היא חשופה לפגיעה מהדף ורסיסים. אל תשהו שם. ואם אתם בבית פרטי, אם הוא דו-קומתי, תבחרו מרחב מוגן בקומה הראשונה. שוב, החלל הפנימי ביותר בבית, שבו כמה שפחות קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. גם בבית חד-קומתי יש לבחור את החדר הפנימי ביותר, שבו כמה שפחות קירות חיצוניים, חלונות ודלתות. תשמרו על המידע הזה ותשמרו על החיים. לפרטים נוספים ניתן לפנות למרכז המידע של פיקוד העורף בטלפון 104 באתר עורף.org.il או בפייסבוק.